Они готовы с оружием. Они сидят в университете в Шорот. В МИА с 25 шана я был в Тикшорот. Итхальти кимианды с Тикшорот радио. Потому что это не шма музыка. Для нашим шмакерим мотива. В МИА с шейгатели Исраэля, они вы кимианды с Тикшорот далеко. А сипур и ши... Сипур ши шили лёд кавати петляли, а вы бы Тикшорот. Сиямте бы цифер, а цифер лёд мианды с мотивси. אבל כמו שמכיר קצת ברית המועצות, לא בכל מקום היה אפשר להיכנס. ליהודים, ואז אני זוכר, אני באתי לאוניברסיטה למטוסים להגיש את המסמכים. וברוסיה אתה היית יכול להגיש רק למקום אחד, בשנה. אם אתה רוצה למקום אחר, אז רק שנה. ואז מי שמקבל את המסמכים אומר, בחוץ שאתה רוצה לעבוד שנה, למה אתה צריך את הצלחה? לא יקבל. חזרתי הביתה, אז פתחתי ספר לימודים סכם, והוא היה כתוב באוניברסיטה לתקשורת. וכשבאתי להגיש מסמכים, ראיתי הרבה כמוני. בגלל זה שואלים אותי פה בישראל, למה כל כך הרבה רוסים בתקשורת? זה אחד מהסיבות, זה אחד מהמקומות איפה אפשר. עכשיו, מה טוב ולא טוב בצוות? אני רק פעם אחת בחיים עשיתי מצגת, ונקשבתי. אני מאוד מתבייש כשאני עומד מול קהל, אני מתבייש. כשאני צריך להציג משהו אישי, אז זה יוצא. תודה רבה.